יש מקומות קבועים בישיבתנו, אם אין, מדוע? כיוון שאין מספיק מקום לכולם, אז בהכרח אין מקום קבוע. התחילה יותר טוב, מקום קבוע, אפילו היה תפילה כתוב, כל הקובע מקום בתפילתו, אומרים עליו, החסיד, הענב, תלמידו של אברהם אבינו, אבל אם צפוף ואין מקום, אז אין מקומות קבועים. כמובן, אם מישהו פה ונמצא, ודאי לא צריך לקחת את מקומו. אבל באופן כללי, איך אומרים באנגלית? No booking places. לא שוכרים מקומות. האם בית המקדש השלישי יהיה בבנייה מודרנית וטכנולוגית? למה לא? יש תוכניות של בית שלישי. יחזקאל הנביא, מתאר די בית שלישי. הרמח"ל העריך מאוד מאוד בספר, לא זוכר, משכנה עליון, פרטים של בית שלישי. אבל מעבר לזה, אין הדרכות. למשל, הכהנים הלכו יחפים, ברור. אבל קר, אז הם חטפו מחלות, בעיות ועיכול. אז היה רופא מיוחד לטפל בזה. אבל אין שום בעיה לעשות חימום תת-קרקעי, שלא יהיה קר לכהנים, וכן הלאה. טוב, הקיצור, נחיה ונראה. וואו. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. האם זה גם נכון לגבי אדר א'? לא כתוב בפירוש. אבל כיוון שיש פורים, יש פורים קטן, אפשר לומר יש אדר, יש אדר קטן. השאלה היא, על מה שמחים? על מה אתה שמח בפורים? בפורים ובאדר ובפורים קטן ובאדר קטן, על מה? אתה שמח כי אתה שותה יין? אתה שמח כי הרווחת כסף, אתה שמח כי אתה רוקד, על מה אתה שמח? אתה שמח שהייתה הצלה על הידים. הייתה גזרה להרוג את הבית ולהשמיד כל הידים. אנשים אנשים עדף ביום אחד, יותר גרוע מהיטלר, יום אחד, ונהפכו, ושלטו יהודים הם ושונאיהם. על זה אנחנו שמחים. לולא זה, לא היינו פה. שמא תאמרו, אבל זה דבר ישן. כבר פגה השמחה. זאת הבעיה. אסור ששמחה כזאת תפוג. לכן יש רק פורים, יש רק פסח. אדם הוא מתחתן, הוא קורן מאושר תחת החופה. אחר כך יש קשיים, יש מתחים. בגלל בעיות חינוכיות של הילדים, בגלל בעיות כלכליות. אז הוא צריך לזכור כל בוקר
איך הוא היה מאושר תחת החופה. מתי? אומר רבינו הרב סיודה, שאומר ורסיך על העולם ורסיך בזמנים ורסיך בבני את השם. אומנם מדובר פה על ירוסים עם השם, אבל זה לא משנה. כיוון שמשתמשים במילה ירוסים, אנחנו מבינים שכך צריך להיות. יש אפילו פתרון בימינו. שכחתי איך זה נקרא. תמונת מסך. איך קוראים לזה? מסך. ישים תמונת מסך את אשתו תחת החופה. אז כל פעם הוא רואה, הוא זוכר את הדברים הטובים וממשיך בדרך הזו. האם לאדם הראשון היו בנות או רק שני בנים? ודאי שהיו בנות. אם לא, אם הם התחתנו? אלא הבל נולד עם תאומה, וקין עם תאומה, והתחתנו איתם. זה לפני מתן תורה. יתר על כן, הבל נולד עם שתי תאומות, וקין רצה אותה. לפי שיטה אחת בגמרא, במדרש, לכן הוא הרג אותו, כי הוא רצה את התאומה השלישית. אבל אחר כך כתוב בריחות שאברהם, שאדם הראשון, הוליד בנים ובנות. אנחנו לא יודעים מה השמות שלהם, זה לא כתוב אצלנו. זה כתוב בספרים החיצוניים שיהיו בריאים. אצלנו זה לא כתוב. האם מותר לעשות תנאי עם השם? כלומר, ריבונו של עולם, אם תעזור לי בזה ובזה, אני אתן צדקה. אני אלמד ארבע פרקים. תשובה, כן, זה נדר. אם יעקב אבינו, אם עשר עשרנו לך. אבל זה לא המדרגה העליונה. המדרגה העליונה זה לעבוד את השם בלי תנאים. בבא בתרא חטא עמוד ב', חויים כל חסד עבדין וגרמה היו עבדים. יש אדם, הוא אומר, סלע זו להצדקה על מנת שיחיה בני. כלומר, לא אם יחיה בני. אתן צדקה. אלא אני מראש נותן צדקה כדי שיחיה בני. ובסוף, בנו לא חי. אז אצל הגויים הוא מתחרט. אוי ובואי, חבל על הכסף. אצלנו הוא לא מתחרט. הוא שמח שנתן כסף לצדקה. אז זה שלוש מדרגות. אם השם יעשה לי מה שאני רוצה, אתן כסף לצדקה. אפשרות שנייה, אני נותן כסף לצדקה כדי שהשם יעשה לי. שלישי, אני נותן כסף לצדקה וזהו. מה קרה לכל הגרים והגיורות שגיירו אברהם ושרה? הרי לא רואים אותם. לא רואים אותם
ביציאת מצרים. החול מחולק לשבטים. היה גר אחד. הוא בן אישה ישראלית, וזה... איש מצרי. זה לא בדיוק גר. אבל אין לו שבט. אז הוא בא במחנה, והיקנה במחנה. כלומר, אומרים חז'ל, כל הגרים האלה חזרו לסורם. זה לא אומר שהכל ירד לתימיון, אבל הם חזרו לסורם. קורה שגר חוזר לסורם. הנשים שהתגיירו כדי להתחתן עם שלמה המלך, אומר רבה מלכות, איסורי ביה פרק י' ג', כיוון שהם התחתנו כדי להיות נשואים עם מלך, חכמים חששו, היור שלהם אמיתי או לא אמיתי. לכן לא הרחיקו ולא קרבו. וסופם העיד על תחילתם, שזה לא היה באמת. הם היו עובדות, עבודה זרה וכו'. ובגמרא, עבודה זרה, דף ג', לעתיד לבוא, גם כתוב, שבימי דוד ושלמה לא גיירו גרים. למה? ברור, הוא מתגייר כדי לזכות לכבוד, לעוצמה, לכסף וכו'. אומרים חז"ל, וכן, לעתיד לבוא בימות המשיח, לא מגיירים גרים, כי הם מתגיירים בשביל הכבוד וכו'. וכתוב בגמרא, ובכל זאת, בזמן דוד ושלמה גיירו עשרות אלפים. בתי דין שאינם מהוגנים, גיירו. ולעתיד לבוא, באים אנשים לבית הדין, עם טלית, עם תפילין, מתנדנדים, אומרים פסוקים, אלה גר האמת. פתאום מתחילה מלחמת גוג ומגוג. אז הם שואלים, מה זה? זה מלחמת גוג ומגוג. נתקפים בפחד, זורקים את הטלית, זורקים את התפילין, ובורחים לחוץ לארץ. והקדוש ברוך הוא צוחק, אומרת הגמרא, כמו שכתוב, יושב בשמיים ישחק למו. אמר רבי יצחק, אין צחוק לקדוש ברוך הוא כאותו יום. רמאות, למה אתה בא להתגייר עכשיו, כשמדינת ישראל היא מדינה עשירה וחזקה? למה לא באת להתגייר בזמן השואה? אז למה לא באת להתגייר? אז הגרים שהגייר אברהם אבינו, הם חזרו לסורם. האם אפשר לתת מעשר כספים לכתוב ספר תורה לעילוי נשמת חייל שמת? לא. מעשר כספים זה לעניים, ולא למצוות אחרות, אפילו גדולות. אנשים תמיד מחפשים מעשר כספים לזה, לזה, לזה. יכול להיות, זה יפה מאוד, ומה בינתיים מה יאכלו עניים? אבל הוא רוצה לעשות משהו, ייתן צדקה לעילוי נשמת החייל. מה, זה לא טוב? מה אתה רוצה לכתוב על כל מטבע לעילוי נשמת? הקדוש ברוך הוא יודע שזה לעילוי נשמת. הוא לא צריך פתקים לקדוש ברוך הוא. הוא אחד תורם ספר בבית המדרש לעילוי נשמת וזה. הקדוש ברוך הוא לא יודע, לא חייבים לכתוב. לכן אפשר לתת צדקה לעילוי נשמת. אבל
מעשר לא. כי מעשר הוא ממילא חייב. חייב. אז אתה לא יכול לומר שאתה נותן את זה לעילוי נשמת. אתה ממילא חייב, ואתה אומר, זה לא לעילוי נשמת. לא. אתה צריך לתת סכום מעבר למעשר. יש שיעור, בבקשה השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת זה. אבל השיעור הזה ממילא מתקיים. אם יוזמים שיעור שלא היה קיים לעילוי נשמת, זה לעילוי נשמת. אבל השיעור ממילא קיים. אז מה זה הפתק הזה? השיעור יהיה לעילוי נשמת. למה בכלל אדם יכול לעשות דברים לעילוי נשמת מישהו אחר? כי הרי כידוע, איש בחטאו יומת. פוקד עוון הזה. אדם לא יכול להעביר מצוות למישהו אחר, וגם עבירות. אז איך אני יכול לעשות דבר לעילוי נשמת מישהו אחר? תשובה, אם מה שאני עושה זה בזכותו. אבא שלי חינך אותי לעשות דבר טוב זה, אני עושה בזכותו. יוצא שכל פעם שאני עושה דבר טוב, זה לעילוי נשמתו. גם אם אני אומר, גם אם לא אומר, כי זה בזכותו. או רבו, לעילוי נשמת רבו, כי הוא עושה דברים טובים בזכות רבו. או אפילו יותר מזה. כיוון שאני מאוד מעריך את החייל הזה שנפל. תמיד אני לא מכיר אותו, אבל אני מאוד מאוד מעריך. זה מעורר אצלי מחשבות ושאיפות של קדושה, אז אני אתן סכום נוסף לצדקה. אני אלמד לימוד נוסף לצדקה. כי הוא מסר נפשו ונהרג. אז סיכום. מעשר כספים זה לעניים. עילוי נשמת, זה אם אני עושה דבר מיוחד שלא הייתי עושה. צדקה נוספת, לימוד תורה נוסף, גם ספר תורה יכול להיות לעילוי נשמתו. אבל כתוב בספר חיי אדם, לגבי הלכות קדושת ספר תורה, יותר עילוי נשמת מאשר לכתוב ספר תורה, ליתן כסף לישיבות. כי התורה ניתנה כדי שילמדו אותה. חידוש מעניין. ולא שתהיה בארון. אז עדיף לתת מעשר כספי, לתת צדקה ללומדי תורה, מאשר ספר תורה. אני לא מדבר במקרה שאין ספר תורה. כל בתי הכנסת כמעט מפוצצים ספרי תורה. אלא ייתן ללומדי תורה, שבשביל זה ניתנה תורה, זה יותר חשוב. הוא אומר, סעודת הכנסת ספר תורה, אוכלים, שותים, אומר, על זה בכלל אני לא מדבר. ודאי שאין בזה עילוי נשמת, כלומר, אוכלים, אוכלים, תאכלו, ודאי במקום לאכול, עדיף לתת ל... לישיבות שהם לומדים תורה. מה? מותר ספרי קודש לתת? ממעשר. זה תלוי. אם יש קהילה אנשים עניים, אין אף ספר קודש. אני קונה ספרי קודש, שם בבית הכנסת לשימוש כולם. או אני תולה פתק, כל מי שרוצה יכול לבוא לקחת. זה מעשר כספים. כי זה לעניים. אין להם כסף לקנות ספרים. פעם ספרים שכתבו ביד היו מאוד מאוד יקרים. יכול לעלות ספר אחד, לא יודע, 5,000 שקל, 10,000 שקל, סכומי עתק. אז באמת לאנשים היו ספרים. רואים בתשובות של גדולי ישראל
שלא היה בכל הקהילה ש"ס אחד. אין בעיה, היה הרב, ידע כל הש"ס בעל פה עם רש"י ותוספות. לפעמים התעורר לו ספק, ואמר לשמש, בבקשה, קח את הסוס, לך לעיר הזאת, שאל מהימן את הגמרא הזאת, שאני צריך לראות משהו, ואחר כך תחזיר. זה היה יקר מאוד. על מי מדובר? אשך, בא איש שהוא, מישהו מכר ספרים. בחוץ. הוא בא, אשך, ראה ספר אגודה, אחד הראשונים. הסתכל, הסתכל, הסתכל. אמר למוכר, אתה רוצה לקנות? אני רוצה לבדוק מה יש בפנים. טוב, תבדוק, תחזור מחר. אתה רוצה לקנות? לא. למדתי אותו בעל פה. אין לי כסף. אמר המוכר, אם זה ככה, אהבת התורה אצלך, אני נותן לך במתנה. אז הספרים היו יקרים. אז אדם, הוא תורם עם מעשר כספים, ספרים, לשימוש כולם, זה מעשר כספים. אבל בימינו, ספרים הם בזול, הכל מפוצץ ספרים, אני שם פה ספרים כל יום, אפילו לא לוקחים. כשאני מציע את זה לאדם נשוי, הוא אומר, אתה רוצה שאשתי תהרוג אותי? ממילא מפוצץ ספרים, מפוצץ. אנשים, פעם הייתי בחנות ספרים, בעל החנות היה בדיכאון, אמרתי, מה קרה? לא הייתי בחנות, נכנס מישהו לקנות, ש"ס, היה ש"ס וזה. הבן שלי מכר לו, וזה היה ש"ס דמה בשביל החלון, והוא לא חזר. אז הוא בדיכאון, הוא מכר ש"ס דמה. כלומר, הבן אדם הזה לא פתח אותו אף פעם. אז היום הכל מפוצץ ספרים. אין צורך לתרום ספרים, וצריך לשים בבית המדרש, הוא לומר, אתה צריך תבוא לקחת אצלי, מי יבוא לקחת אצלו? לכן זה לא, זה רק לעניים. כן. יש בכללי דין לכתוב כל אחד לעצמו ספר תורה? אם יש דין כזה, האם בני משפחתו יכולים לכתוב בשבילו? יש דין שכל אחד יכתוב ספר תורה. האם המשפחה יכולה לעזור לו? לא, נגיד אם הוא נפטר, אז הם עושים את זה בשבילו. הם כותבים בשבילו כי לא הספיק. תראו, בימינו לא נהגו שכל אחד כותב ספר תורה. אני מכיר הרבה אנשים שלא כתבו ספר תורה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אני לא יודע לספור מספרים כל כך גדולים. קיצור. כי יש שו"ת שאגת אריה. למה כל אחד צריך לכתוב ספר תורה? שיהיה לו פרטי, שיוכל ללמוד, כמו שאמרנו קודם. הוא צריך ללמוד, אז יש לו ספר תורה. אבל אם הוא צריך כל פעם ללכת, ללכת, לא לומד. אבל בימינו לא לומדים רק חומש. לומדים גמרא, ראשונים וזה. אז זה לא שייך רק ספר תורה. אז, אבל הוא מכניס חידוש. יש לו כולה שלא חייבים לכתוב, יש לו חומרה שחייבים לקנות כל ספרי הקודש שאתה לומד, שלך תחת היד. מה שאתה לא לומד אתה לא חייב. מה שאתה לומד, שלך זה שלך, ולא אתה צריך לבית הכנסת וכולו. כמובן, מי שרוצה להחמיר, לכתוב ספר תורה יכול, אבל סומכים על הפסק של השאגת אריה, שהכתיבה היא בשביל ללמוד. כן. מי שרוצה להחמיר, יש לו כבר ספר תורה, הוא צריך לכתוב עוד אחד או שזה מספיק שיש לו כבר? אם יש לו כבר ספר תורה, ירש מסבא שלו. הוא לא צריך, כי יש לו ספר תורה. מלך כן. מלך צריך לכתוב ספר תורה, נוסף לספר תורה שירש מאבותיו. רמב"ם הלכות מלכים. אבל זה מלך. אבל זה ספר תורה קטנצ'יק, כמו הילדים בשמחת תורה. קטן, ו...
יוצא למלחמה, קורא. יושב במשפט, קורא. בצד שמאל, תפילין, בצד ימין, תיק עם הספר התורה הקטן. וקרא בו כל ימי חייו. יש אומרים שמה שהביאו לדוד את התוטפת של שאול, לומר שהוא מת, זה היה הספר התורה הזה. אז הספר התורה הזה, הוא צריך לכתוב. כי זה מיוחד למלך וכו'. אבל אם לא, ירש מאבותיו, זה בסדר. אבל אמרנו בימינו, סומכים על השאגת אריה. כן, הוא יכול לתת כסף לעניים שבישיבה. בכל ישיבה יש עניים. ואולי ישיבה לא יכלו להתקיים. אם היו צריכים לשלם לישיבה על האוכל ועל הכל על הכל, לא יוצאים מזה. כמה זה עולה ארוחה כזאת לבן אדם? 20 שקל. כל יום 50 שקל. חודש 1,500 שקל, פלוס חשמל, פלוס חימום, פלוס דיור, פלוס. אז בישיבות יש עניים. אז יכול להיות מעשר לישיבה בשביל עניים. כמובן אין צורך שאותו מטבע יעבור ישירות. מטבע אחר, כסף אחר. כל הישיבות יש עניים. איך אנחנו יודעים? באוניברסיטאות אין עניים. זה עולה הרבה כסף, הלימודים שם. והוא לא יכול לשלם, והוא גם צריך לעזור בבית. אז באוניברסיטאות, אמנם יש מלגות מיוחדות, אבל סך הכל, כמעט כל הלומדים שם הם עשירים. ובישיבות, יש הרבה עניים בישיבות. מי למשל, לא אגיד, לא יודע. עניים. אני זה מי שחסר לו החיוני. לכן אפשר לתת מעשר לישיבות. יש בארצות הברית. אדם לומד בישיבה, נגיד סאטמר, עד גיל 18. אחרי גיל 18 הוא עוזב את הישיבה. כדי שיתפרנס. לישיבה אין כסף לתת מלגות לאברכים. תלמיד, נו, איך שהוא, הורים משלמים, זה. אבל מלגות לאברכים אי אפשר. אז אחי גיל 18, הוא מתחתן והולך לעבוד. אין להם כסף. פה יותר עשירים לדברים כאלה מאמריקה. אתה נותן 100 שקל מתנות לבניים, האם 100 שקל הוא יכול לתת 100 שקל אחרים וזה יהיה שלו? לא, זה לא חלוט על הנייר, זה חלוט על החוב, כמו קודשי בית, קודשי בדק הבית. לא, השאלה היא, האם מתנות לאביונים אפשר ממעשר כספים? לא. כי אז אתה לא מכיר מצוות מתנות לאביונים, ממילא אתה חייב מעשר כספים. אבל את העדפה אפשר. אני חייב מתנות לאביונים 20 שקל, ואני נותן 50 שקל. אז ה-30 יכולים לחשב מעשר כספים, העודף. כמה זה המינימום של מעשר כספים? זה לא הרבה, זה לקנות ארוחה אחת, 10 שקלים, 20 שקלים, לקנות סנדוויץ' טוב. כמה זה עולה לסנדוויץ' טוב? 10 שקלים? כן. שאני אומר ש... שהאורחים לא צריכים להביא מעשר. זה משהו אחר. מעשר כספים
שזה, תמיד שואלים כמה זה מעשר כספים. מעשר. אבל זו שאלה טובה. כי מעשר, 10%, זה נאמר לבינוניים. לא, לכמעט כל השיטות. מעשר כספים זה לא מדאורייתא. מעשר תבואה כן. אלא זה לבינוניים. אדם בא להכנסה בינונית, נותן 10% הוא מחזיק. אבל אדם עשיר יכול לתת גם 50%. יש אנשים בארץ מרוויחים מיליון שקל ליום. כלומר, 30 מיליון חודש. עכשיו, אם הוא נותן 99%, ורק נשאר לו 300,000, יש לו מה לקנות ארוחת בוקר. אז לכן, עשיר צריך לתת יותר. ויש עני, הוא לא יכול לתת 10%. בהתחלת החודש יש לו כבר חוב 10%. 5, 3, 2, 1, כפי היכולת. אז אברך, על פי רוב, הוא לא שייך למעמד הבינוני. בקושי יש לו, ולכן הוא נותן כפי יכולתו. הוא חייב לתת? מה? הוא חייב לתת? כן, הוא חייב לתת. גם 1% הוא חייב לתת. כן, המינימום זה שליש שקל לשנה. זה גרושים. הוא חייב לתת. תגיד, אבל מה הוא חייב לתת? הרי הוא בעצמו מקבל. מה זה קשור? פעם ראיתי, עניים הולכים לבית הכנסת, אוספים כסף, סופרים, קופה. מעשר. כן. זה לבינוניים. אדם בינוני שלא ייתן יותר מחומש, אחרת הוא ייקלע לקשיים. איך זה הסיפור? אדמור אחד אמר לחסיד. לא, קודם סיפור עליי. אחר כך מלאים בקודש. בחורה אומרת, אני הולכת לעבוד, הנה, כמעט אני לא צריך כסף, תן לי צדקה. אולי תצטרכי כסף. לא צריך, לא צריך. חצי נתתי לי צדקה, חצי שמתי במקרה. ככה כל חודש. יום אחד היא אומרת שהיא נקלעה לקשיים, אני יכול להלוות לה כסף. הנה, זה שלך. לא לקחת סיכונים. אז האדמו"ר, הוא אמר, אני צריך דחוף 100 רובל. פנה אל חסיד אחד, תשיג לי 100 רובל. הוא לא הבין למה אליו, הוא אני החסיד הזה, אבל הרבי אמר, בעמל רב נתן לו 100 רובל, לקח הלוואות. אחרי זמן מה, עוד 100 רובל. הוא לא שאל בשבילו, סומך על הרבי. עוד פעם הזה ועמל רב, עוד פעם שלישית. יום אחד הוא בא אל הרבי. יש לי בעיה, הבת שלי בגיל התחתן, ואין לי כסף לחתונה, אין לי כסף לנידוי. כך, זה שלך. ידעתי שזה מה שיקרה. אז לקחתי בכוח, סחיטה, כסף. לכן, מעשר 10% זה לבינוניים. כמובן, קשה להגדיר מה זה בינוני, מה זה הכנסה בינונית, ואם יש לו 10 ילדים, או 3 ילדים, או אין לו ילדים. ואם הוא בריא, ואם הוא חולה, קשה להגדיר הדברים האלה. טוב, עד כאן היום.